ברוך הלך לכולכם, אמר אתון שלנו בהבנת ספר משלי, אנחנו פותחים בפרק ו' שבו שלמה המלך פותח בנושא חדש, והוא מה קורה באמת בין אדם לחברו, כאשר אדם אחד חותם ערבות עבור חברו. זה בפשט של הדברים. בני אם ערבת לרעך, תקעת לזר כפיך, אתה מתחייב לצד ג' ונכנסת לצד גדולה, לכן כמה שאתה יכול, אל תיכנס כלל וכלל, למקום הזה. נוקשת באמרי פיך, בזה שאמרת את הדברים כך, הלכדת באמרי פיך, אתה מתחייב, כי ערב קבלן, באורך ימים ושנים, לצד ג' כבר ראיתי משפחות שנהרסו בגלל הדבר הזה. ולכן, עשה זאת איפה בני והנצל, התרפס ורהב רעך, תרבה עליו רעים לאותו אחד שהוא הבעלים של הכספים, שהוא המלווה, ושימחל על הכסף, כדי שיאחר את התשלומים, שיפרוץ את זה לתשלומים וכדומה. מצד צד אחד. צד שני, שלמה המלך מאוד מדבר איתנו על מידת הזריזות שהיא חשובה מאוד. התורה, אומר רבי פנחס בן יאיר, מביאה לידי זהירות. הזהירות צריכה להביא אותנו לידי זריזות, ואין הדברים סותרים על המטבע שחנכו אברהם אבינו ושרה אמנו, היה חתום מצד אחד פנים של גבר ואישה צעירים, היינו אברהם ושרה צעירים, צד שני זקנים, הצעירות מביאה לזריזות, והזקנה מביאה לזהירות, לא לחוסר מעש, לא לפחד, אלא לזהירות. ינצל כצבי מיד, כציפור מיד, כמו שהצבי הוא מהיר לנצל ממקום של צרות ועבירות, ככה גם אתה תעשה כך. מאיפה נלמד בטבע את מידת הזריזות? השלמה המלך שולח אותנו אל הנמלה. הפסוק המפורסם מאוד שלו. לך אל הנמלה עצל, ראה דרכיה וחכם. מאיפה למדה זאת הנמלה? והתשובה היא, זה בילט אין בתוכה, הקדוש ברוך הוא נתן לה בטבעה. אין לה קצין, מושל, שוטר ומושל, אף אחד לא מפקח, אף אחד לא מכה בה, ובאותו זמן היא יודעת את זה לבד. תכין בקיץ לחמה, כל אחת ואחת עושה לעצמה, וגם כחיילת טובה, יושא עבור כל הקן של הנמלים. בקיץ מאכלה, תכין לאור זמן, יותר מאשר חייה. והיא לא גוזלת מאף אחד, אלא כל אחת עושה גם עבור הקן וגם עבור עצמה. ולכן, מי שלא מגיע למקום, אז אומרים שלמה המלך, עד מתי עצל תשכב? מתי תקום משנתך? מספיק להיות במיטה, מספיק להיות בתוך כל ערוצי התקשורת למיניהם, בתוך ערוצי המדיה, בתוך הערוצים החברתיים, מעט שנות, מעט תנומות, מעט חיבוק ידיים לשכב. המתנה הגדולה ביותר שניתה לנו זה החיים והזמן. זמן, אומר רבנו, המלבים זה בלשון זה מנה, זה מנה קצובה. זמן הלך, זמן לא חוזר. זמן מושקע, נהפך להיות חלק ממך והנכסים שלך שאתה יכול להשפיע על הזולת. הוא בא כמעלך ראשך ומחסורך כאיש מגן. אוי ובוי, אם אדם יבטל את זמנו, וזה העיקר, משל המתעסלים לעסוק בתורה, שהדברים האלה יכולים בסופו של דבר להיות לו לחיסרון רע ולהפוך אותו להיות רעש, גם כלכלית, וגם בשפע הרוחני שהוא בא לאגור וליצור לעצמו ולאחרים בעולם הזה. אם כן, לסיכום, לא להשתדל מאוד לא להיות ערב עבור אחרים, אלא אם כן זה קרוב משפחה שאתה צריך להציל אותו, וגם אז עם הרבה מאוד תנאים שבוהם אתה לא תקרוס. צד שני, להשתדל מאוד מאוד להיות אדם שהוא מהיר ועושה את מלאכתו נאמנה, לא מהיר מדי כדי לאבד את הפרטים כמובן, ולהיות יסודי, אבל מספיק לישון, מספיק לא לעשות שום דבר, מספיק להיות במקום הזה של שב ואל תעשה, לקום עשה כי הם חייך ואורך ימיך. כל טוב לכולכם.